התחלנו, כן. אם בן אדם מודע לזה שהוא חולן, אז הוא לא חולן. אז הוא לא חולן? לא. תדמייני פיל מרחף באוויר, את חולמת פה, נכון? אבל את יודעת, זה לא נקרא חלום. אני לא יודעת מה ההגדרה לחלום אצלך. לא משנה, עניתי לה, לא צריך את ההגדרה, זו התשובה. לא, אם אתה חולם שאתה חולם... לא משנה, עניתי לה את התשובה באופן כללי. אם את מודע, ככל שאת מודעת לזה יותר, אז זה פחות דמיון. חלום פירושו שאתה לא מודע לזה, זה רק דמיון. ככל שאתה מודע יותר לכך שאתה רק מדמיין את זה, אז תלוי, אם אתה מודע שזה דמיון, אז אתה ער. אם אתה לא מודע, אתה חולם, זהו. לדרגה, יש גם דרגות חלימה. יש דרגת חלימה כזאת, יש דרגה, יש עוצמת חלום. יש חלום מוחשי, יש חלום לא מוחשי, יש כל מיני עניינים. אז רגע, נגיד אני חולמת, ופתאום אני... שמה לב שאני בחלום. נו. אז אני מודעת לחלום? מה זה נקרא? כן. כן. אם עכשיו צובטים אותך, זה כואב לך? כן. אם בחלום צובטים אותך, זה כואב לך? לא. לא, לא. אם זה כואב לך, אם את תדמייני שצובטים אותך, זה לא כואב לך כל כך, נכון? תדמייני סתם, תדמייני שמישהו צובט אותך, זה כואב לך? לא. לא. אם, אז אותו דבר. כי את יודעת שזה רק דמיון. עכשיו, שאת יודעת שאת בחלום, ומישהו צובט אותך, מה את מרגישה? את מרגישה את הכאב? או שאת אומרת, עזוב, זה רק חלום, זה לא... ואם אני יודעת שזה... אם אני לא יודעת שזה חלום, אז יקרה, אבל לא? נכון. אבל את אומרת, איך אני יודע אם אני יודעת שזה חלום או לא? אתם תקים, צובטים אותך עד כמה זה כואב לך. זה כמו שהייתי נער, היה לי חלום שאני כאילו ממש הוגים אותי, ואז פתאום ממש לפני שהוגים אותי, קמתי כזה ככה. עכשיו אני אחדד, הפואנטה זה לא בכאב, כי יכול להיות שאתה יודע שזה חלום וכואב לך. השאלה היא אם אתה רוצה את זה או לא. כי אם אתה יודע שאתה חולם את זה, אז אתה רוצה את זה. אם אתה יודע שזה חלום שלך, אז אתה רוצה את זה למרות שאתה רוצה את זה שכואב לך. אם אתה לא יודע, אז אתה לא רוצה את זה. אתה אומר, למה דפקו אותי, למה עשו לי שיחה מלאים? טוב, עכשיו אנחנו...